לא, עם הפה קרוב ל... טוב, אז הגעת למצפה כרמים, ממש בקצרה על היישוב ואיפה אנחנו נמצאים היום ומה מצבנו. אז ככה, מצפה כרמים, יישוב שהוקם לפני כ-15 שנה, פלוס מינוס, משהו כזה, בגבעה למעלה, ממש במורדות של הקובה, של קובת הנג'מה. היום יש שם שכונה נוספת שקוראים לה מעלה שלמה, חלק מהסכם המאחזים המפורסם, הסכם מעון גם כן קרוי, עם אהוד ברק שהיה שר ביטחון וראש הממשלה, בוגי היה אלוף פיקוד מרכז. 1998. החליטו להכניס את מצפה כרמים לתוך הטאבה של כוכב השחר, וזו הגבעה שנבחרה. מאז אנחנו כאן. היישוב מונה היום 43 משפחות, טווח גילאים 22-21, זוגות צעירים עד קרוב ל-40, מ-0 ילדים שבעזרת השם יתרבו, עד למשפחות עם 7 ו-8 ילדים, 16 בתי קבע, כל השאר, תעשו את החישוב מהר, זה קרוונים. היישוב היום, יש בו בית כנסת, משחקייה לילדים, תלמוד תורה פעיל בשעות אחר הצהריים, חוגים כאלה ואחרים, פעילויות חברתיות מאוד מאוד מגוונות ונרחבות, ערבי קהילה, ערבי נשים, ערבי גברים, וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו היום עומדים בפני מצב, מה זה, אנחנו תוך כדי דיון משפטי שנמשך כבר כמה שנים לגבי החוקיות של המקום. אנחנו טוענים כמובן שזה חוקי לחלוטין והכל בסדר, ככה גם כל מי שמסביבנו, רק שיש כמה גורמים שלא מסכימים לדבר הזה. יש דיון בבגץ על הבתים לגבי... איזה בתים בבעיה? כרגע כל הבתים בבעיה. הדבר הראשון, התביעה הראשונית הייתה בעצם על ארבעת הבתים שמעלינו ממש כרגע. הם גם היחידים שבלי פיתוח, שלא הושלם הבנייה שלהם ב-100%, כי יש צו הפסקת עבודה עליהם. שאר הבתים כמעט הכל הסתיים, ובפועל היום גרים בכולם, כן? אין בית שלא מאוכלס. אנחנו אבל החרב כן נמצאת איפשהו מעלינו. יש טענה לבעלות פרטית על הקרקע, כן, בלי שום קשר לטאבה. בית המשפט קצת הרחיב את זה לכל היישוב. אנחנו מקווים שהדברים יתהפכו עלינו לטובה, וכמובן עזרה של כולם תמיד מבורכת. אנחנו עכשיו מריצים איזשהו קמפיין בפייסבוק, באינטרנט, שאנשים שמצטלמים עם שלט, גם אני מצפה כרמים, ושם היישוב, שם האנשים, זה עובד, זה רץ, זה חשוב לנו, וזה בהחלט עוזר. גם אמור להיות איזשהו אוהל מחאה החל משבוע הבא בירושלים, ליד בית ראש הממשלה. מוזמנים וברוכים תהיו. תהנו בטיול. תודה. חשוב בפני עצמו.